אבי, שלום. שלום וברכה. מה שלומך? חי וקיים. הייתי רוצה לשאול אותך אם אתה זוכר את היום הראשון שלך בנחשון. אני חושב שכן. אתה יכול לספר קצת? עם מי הגעת? איך הגעת? מה עשית? זה מסובך מאוד. היינו קבוצה של הגרעין, ניר שלום. באנו בטרמפים, היינו עוד חברת נוער בן שמר. פעם ראשונה שהגענו... אתם הייתם עליית נוער מחול? עליית נוער מחול, בן שמר. בני כמה? עליית נוער, היינו. הגענו שם בני 14, בן 16. 16, 17. מי זה היה בקבוצה שהגיעה לנחשון? נחשון הגיעו יחסית איזה 15 חבר'ה. גבוה. חלק... רובם הלכו בפרשת סנה, אם אתה זוכר. כן. חלק הלכו מסיבות פוליטיות, וחלק הלכו שתפסו טרמפ ללכת מהקיבוץ, כי לא רצו להיות בקיבוץ. פעם ראשונה שבאנו נחשון, היינו גרעין, עדיין היינו חברת נוער בן שמר, ואחרי שהחליטו, הנהגה הראשית, שומר הצעיר, החליטו שאנחנו משלימים את נחשון, אז באנו לבקר מי זה, מה זה. שם הפעם ראשונה שראינו. באיזה שנה זה היה? זה היה ב-53 או 4, כמה שאני זוכר. באנו לרמלה בטרמפים, מרמלה נסענו בטרמפים עד צומת נחשון. כל ה-15 חבר'ה? חלק, הרוב, כן. כמה שאני זוכר, הרוב. כן. משם הלכנו ברגל, עוד לא היה, בשנות 54. אנחנו ברגל לנחשון, חושך מצרים, באנו לנחשון, ולא היה כלום, היו אוהלים. הגעתם בצהריים, מתי? לא, לא זוכר, הגענו שם לפנות ערב, אני זוכר. בבוקר יצאנו מן שמר והגענו לפנות ערב, לא? מה שאני זוכר... איך קיבלו אתכם? עם זרי פרחים? א', לא היו פרחים. אף אחד לא קיבל אותנו. נדמה לי היה שם מישהו ש... היה אז מזכיר, לא יודע אם זה היה מזכיר, אתה לא זוכר. קיבלו אותנו ככה ב... איך אומרים? קיבלו אותנו בצורה די מוזרה. גם אנחנו קיבלנו את המקום בצורה די מוזרה. מה זאת אומרת? כי שמע, אתה בא למקום, לא יהיה פה שום דבר. סלעים וקוצים, כל העצים שרואים עכשיו, במשך השנים, פה לא היה. לא היה כלום. לא היה כלום. אתה בא למקום, רובם, הרוב היה עולים, ולילה ראשון ישנו בעולים, אני זוכר. עולים היו איפה שעכשיו... עול ראשונים. עול הראשונים, שם היו עולים. ואחר כך שמענו את הגנרטור עובד, עשינו איזה סיור קצר ו... מה שהיה אז בקיבוץ, וזהו, למחרת, איכשהו חזרנו כל מיני טרמפים, וחזרנו לנשמה. אחרי הביקור הזה עדיין רציתם להגיע לנחשון? לא הייתה ברירה, כי השומר הצעיר, הנהגה הראשית, החליטו. אמר וחזר, אנחנו כגרעין רצינו להישאר בן שמר. למה? מה היה כל כך טוב שם? כל אחד כבר היה למקום עבודה, וחיינו שם. איפה אתה עבדת שם? אני עבדתי שם, בהתחלה עבדתי בפרדס. הייתי עושה... עבדתי בפרדס. הייתי נגר בפרדס, שהיו עושים את ה... ברוסים. את הברוסים האלה לי. והגעתי שם לדרגה גבוהה מאוד. אז כשבאנו... מי הייתה מהנדס ברוסים? כן, הגעתי שם ל... הייתי מקצועי ממש. עכשיו, הסיבה הפשוטה, שהיו מחזיקים ביד אחת מסמירים, היה לך פטיש, אני יכול להחזיק המון מסמלים. אה, הבנתי. בגלל ידיים. הגעתי שם מדרגה גבוהה מאוד. כשבאנו לנחשון, אז התחילו, אתה יודע, לחלק את החבר'ה ל... רגע, אתה כרגע כבר גמרת עם היום שביקרתם. כן. באיזה גיל זה היה שביקרתם? בשמינית? תשמע, היה. אני הייתי כבר... זה היה לפני הצבא? לפני הצבא, בן 17. הייתי הכי צעיר בגרעין. מי, איזה חבר'ה היו איתך שם אז, שאנחנו מכירים? מה שאתם מכירים זה רק
יוסקה הייתי, לופקה, שעכשיו איננו, סימה שבהתחתנה עם אחת מן שמר, גיורה, ומי עוד היה שם? תלמה לא הגיע איתכם? לא, תלמה הגיע מחברת נוער במעברות, הייתה במעברות. עכשיו, כשהגענו ביום ראשון, כשהגענו בתור קבוצה לנחשון... אבל רגע, זה היה כבר אחרי הצבא או... זה לפני הצבא. לפני הצבא. לפני שלט, אם בסדר, אחר כך היינו בשלט. לפני הצבא, הגענו מנחשון, אז כל אחד חילקו אותנו לכל מיני... איפה גרתם? בצריפים? אנחנו גרנו בעולים, בהתחלה. היו שני צריפים, נדמה לי שפה ושם גרו כבר בצריפים. הקבוצה האמריקאית, דרום אפריקאית כבר הייתה? לא, לא, לא. הגיעו אחר כך. האמריקאים והדרום האפריקאים הגיעו אחר כך. אנחנו היינו למעשה הגרעין הראשון שהשלים את נחשון. עכשיו, הגרעין הזה... גרעין ניר בנים, כן? מה? ניר בנים. איך קראו לכם? ניר שלום. ניר שלום, סליחה. ניר שלום. היינו הגרעין הראשון שהשלים את נחשון. וזה היה באמת 54-55, ואחר כך... עכשיו, כשהייתה לפרשת סנה, הייתה 56 נדמה לי. פרשת סנה, אתה זוכר, אז רוב הגרעין התפרק. התפרק. אבל זה היה כבר בתוך הצבא? לא, זה היה כבר קצת לפני הצבא, חלק כבר היו, בתחילת הצבא. אבל זה היה הכל לפני הצבא. הלכתם לצבא, לנחל? הלכנו לצבא לנחל. עכשיו, כמה חבר'ה... שכבר למעשה עזבו את הקיבוץ בגלל פרשת סנה, הלכו לכל מיני... אנחנו, מי שנשאר פה, לא הרבה, הלכנו לנחל. היינו נחל בקיבוץ סער. היינו שנה בנחל, אחר כך חזרנו, למעשה אני ויוסקה ולופקה, עוד רע. חזרנו לנחשון, חזרנו לשלט למעשה. ופה בשלט, פה למעשה הייתה קבוצה ממעברות ושם אני הכרתי את תלמה, הם באו פה בשביל... מה, הם שינשינים היו? הם היו כמין עזרה. באו לעזרה. באו גם כשלטניקים. לא יודעים עזרה, היו פה. כן. קבוצה ממעברות. ואז חטפת את תלמה. או שהיא חטפה אותי או שאני חטפתי אותה. עוד לא ברור. כן, אבל זה הייתה, איך אומרים? אהבה ממבט ראשון. הגעת לנחשון, מה, איפה עבדת? עבדתי מכיוון שהייתי מקצועי בברוסים. עבדתי עם דנאלי בבניין. בהתחלה עבדתי עם בנו, בעלה של מירה. כן, בנו בן אפרים. כן. בנו למד לטייח, למד בתל אביב, הייתי עוזר קצת. אבל אחר כך עברתי עם דנאלי, המון שנים. אתם בניתם פה בתים בנחשון? כל הצריפים שאתה רואה בנחשון, למעשה דנאלי ואני, היינו מביאים אותם מקורדני מחיפה, עם מסעית, הוא היה נהג מסעית, ואנחנו היינו בונים אותם פה, גם את היסודות וגם את הצריפים עצמם. עברתי עם דנאלי המון שנים, עד שאחר כך, כשעברים אלה, עזב את הקיבוץ. מה הוא היה אברי מלא? הוא היה אחראי על השולחים. הבנתי. לא היה כלום אז. מה היה שם? קצת תפוחי אדמה, קצת גזע. אני למעשה החלפתי אותו. למה החלפתי אותו אני לא יודע. אבל אני החלפתי אותו בתור... עבדתי פרדס, אבל פרדס, יש קשר עם אדמה. דומה. תבוא. החלפתי את אברי מלא בשולחים, ומאז אני... כל השנים זה אתה מכיר כבר. איך היה הקיבוץ בשנים הראשונות? היו פה חיי תרבות, היה... אנחנו לא ידענו הרבה, אני אגיד לך את האמת. אנחנו כגרים, או כבודדים, באנו מעין שמר, שזה היה קיבוץ מסודר, אבל היינו גרים, לא היינו קרובים למוסד. המוסד למדו ועבדו מעט, אנחנו הפוך, הגרים. מה זאת אומרת המוסד? המוסד זה ילידי הקיבוץ. כן, הבנתי. ילידי הארץ, יקילי הקיבוץ. הם למדו הרבה, עבדו מעט. אנחנו בדיוק הגרעין, חברת נוער בכלל בקיבוצים, עבדו הרבה, למדו מעט. אז מה שלמדנו שם,
היו למונים דווקא טובים, אבל למדנו הרבה גם פוליטיקה. מי שהיו אומרים שלנו זה ריפטין, שבגללו גם הפרשת סנה. קיבלתם הרבה פוליטיקה. ריפטין, יארי, בחזן, היו באים, ומכניסים בכוח. הילדים, מה אנחנו? 16, 17? שטיפת מוח עשו לכם. שטיפת מוח אמיתית. זה גם הייתה פרשת סנה. פה בקיבוץ, יש עוד חבר שזוכרים פרשת סנה. הסליק המפורסם קשור לפרשת סנה? מה? היה סליק גם בקיבוץ, או שזה לא קשור? היה סליק, אני חושב שעד עכשיו ישנו. חלק יודעים, חלק לא יודעים. זאת אומרת שיכול להיות שיום אחד יחפירו וימצאו אותו. הסליק התחיל כשביקרנו במבצע, אחרי מבצע סיני. 57 היה מבצע סיני. 56. 56. אז הקיבוץ נסע עם משאית לראות טבע. היו מביאים, היו מביאים. אוספים. מקלעים וזה, שמים אותו בסליק. בשביל מה? תהיה מהפכה. אולי תהיה מהפכה. עכשיו, אתה יודע... הייתה מהפכה, אבל לכיוון אחר. לא משנה. הנשק הזה היה מיועד למהפכה. עכשיו, המהפכה כנראה באה מכיוון אחר. ולשמחתי הגדולה לא השתמשו בזה. בטוח שהשתמשו. אבל הסליק ישנו. ואני לא יודע אם כולם יודעים איפה הסליק. איפה הוא מונח, אבל לפחות אני יודע, אם הוא עוד שמה. וזה ניתן לגלות? כן. כשתהיה מהפכה, אני נתגלה. הבנתי, זה עדיין סודי. זה עדיין סודי. מבחינתי סודי, אולי יש חבר שיודעים, אני יודע איפה זה, ואני חושב שאף אחד, יש הרבה חבר שידעו, אבל... שכחו. שכחו. או ששכחו שכבר לא איתנו. למשל, איפה שקבורים החבר'ה, מהקומנדו המצרי בששת הימים, רק יום הלבני ידענו איפה זה. אני יודע עד היום איפה זה, המקום בדיוק. אבל יום הלבני הלך... נדמה לי שגם אני יודע. אתה לא יודע. אני יודע, במופקרים שם. יכול להיות, לא משנה. אבל תשמע, יש הרבה דברים שאתה לא יכול לוודא אם זה נכון או לא נכון. אנשים שהיו קשורים בזה... כבר לא בחיים. יום אלה, שמיל, איתן אלה, לא קשורים בזה. תגיד, אתה עבדת המון שנים בגידולי שדה. מרגע שהחלפתי את אברהם אלה בגידולי שלחים, עבדתי בגידולי שדה. מפה עד שהייתי למרכז משק ונסעתי לאיראן, ואני מכיר את הסיפור. מה עשית באיראן? באיראן... באת לעזור לשח? לא. באיראן ניהלתי חווה גדולה. חווה... שאתה שייכת לאיזה משפחה עשירה מאוד בטהרן, אנחנו היינו באספהאן, זאת חווה בתחילת דרכה, אני הכנסתי שם, ניהלתי אותה עם המון פרסים, שם למדתי אותה. אוקיי, למדת?